אנחנו היום מצדיעים לאנשי פתח תקווה. למה אנשי פתח תקווה? כי משהו פעם קרה בבוקר לך בשנת תרל"ח. בבוקר לך בשנת תרל"ח, 1878, יצאה חבורה של אנשים בראשותו של יואל מוישה סלומון לבדוק אפשרות לקנות קרקע ולהקים עליה מושבה חקלאית. הימים, סוף המאה ה-19, לפני ימי העלייה הראשונה, האנשים רובם ירושלמים דור ראשון, שני או שלישי, מגיעים להחלטה שהם רוצים להקים מושבה חקלאית. הם בודקים כל מיני מקומות בארץ, ובסופו של דבר שומעים על אדמות לקנייה לא רחוק מהירקון, אדמות הכפר אומלבס. וכך הם יוצאים לבדוק את האדמה, יחד עם איזה איש שיש לו ככה קצת ידע בתחומים שונים בשם דוקטור מזרקי, אולי דוקטור מזוריקה. אנחנו לא יודעים בוודאות מה היה שמו. מי יצא עם דוקטור מזרקי? לפי השיר, שטמפר בא, וגוטמן בא, וזרח ברנט, ויואל מוישה סלומון, גם הוא בא עם חרב באבנט. אגב, אני חייבת לומר לכם, שככל הנראה בחבורה הזאת, היה חבר עוד אדם שהיה במסע הזה אל הירקון. לאדם הזה קראו יהודה רב, והוא לא נכנס לשיר. והוא די מסכן, כי הוא לא נכנס לשיר ואף אחד לא זוכר אותו עד היום. אבל גם הוא היה, והנה הצדנו לו גם. החבר'ה האלה מגיעים לאזור הירקון, ואז קורה דבר מופלא כמו שמופיע בשיר. דוקטור מזרקי לא שומע ציפורים. והוא אומר לאנשים, אם אין פה ציפורים, אין פה חיים. בוא נלך מפה. החבר'ה שומעים את ההבחנה של דוקטור מזרקי, מתלבטים מה לעשות ומחליטים להישאר. ככל הנראה, ההחלטה נעשתה באמירה אחת קטנה של יואל מוישה סלומון, שהגיב למילותיו של דוקטור מזרקי ואמר, אף על פי כן. והחבר'ה נשארו וקנו את האדמות והקימו את המושבה פתח תקווה. המושבה שנחשבת לאם המושבות. אחרי גם תלאות רבות שהמושבה עצמה עברה, קמו עוד ועוד מושבות, והתפתחו בזו אחר זו באמת לתפארת. בשנת תרל"ח את קציר הענבים יצאו מיפו על סוסים, חמשת הרוכבים, שטמפר בא וגוטמן בא וזרח ברנט ויואל מוישה סלומון עם חרב באבנט. לפני כמה שנים ישב יורם טהרלב שכתב את הבלדה על יואל מוישה סלומון בביתו, ושאל את עצמו שאלה מעניינת. הוא שאל את עצמו מה היה קורה אילו החבר'ה שהקימו את פתח תקווה בבוקר לך בשנת תרל"ח ב-1878 היו יוצאים בבוקר לך בשנת תשס"ח 2008. והוא כותב את הדברים הבאים. בבוקר לך בשנת תשס"ח, ממש בלב הולם, יצאו מיפו על סוסים החמישה ההם, שטמפר, גוטמן וברנט, זקנים וחביבים, ויואל מוישה סלומון בן 170. רצו לשוב עם לירקון כמו בשנת תרל"ח, שוב להתחיל את המדינה טיפה יותר מוצלח. איתם רכב מזרקי, הדוקטור המדופלם, לבדוק להם בשעות העומס את הלחץ דם. ברמת גן הם נתקעו בפקק ללא תכלית, 2 נהגים הלכו מכות בצומת של אלית, בביאליק תאונה קשה, בבן גוריון מחסום. בצומת בני ברק הרמזור תקוע באדום. אמר להם מזרקי, מה אתם עושים? נחזור ליפו רבותיי, חבל על הסוסים. אמר אז יואל סלומון ומבטו הזה, אני נשאר הלילה פה מול הרמזור הזה. החמישה טיפסו בצד על מדרכה קטנה, חשבו שפס כחול לבן זה דגל המדינה. שוטר עשה להם רפורט, ותוך שהוא כותב, שלח מבט אחד חטוף לצג של המחשב, ואז הביט בחבורה ובלי היסוס קרא, כמעט 100 שנה שלא שילמתם את האגרה. כשהם התחילו להסביר אז הוא אמר, תודה, אתם גם חייבים כנסות ריבית והצמדה. והם תקועים שם עד היום, איתם כולנו גם. כי בלי חולמי החלומות עוד שום דבר לא קם. מזרקי, הדוקטור הקסום, לאורך הירקון הרוח, שר בקנה הסום, ליד אומלבס הם חנו, בלב ביצות וסבב, ועל גבעה
אמר להם מזרקי אחרי שעה קצרה איני שומע ציפורים וזה סימן נורא אם ציפורים אינן נראות המוות פה מולך כדאי לצאת מפה מהר הנה אני הולך קפץ הדוקטור על סוסו כי חס על בריאותו והרעים שלושתם יצאו לשוב לעיר איתו אמר אז יואל סלומון ושתי עיניו הוזות אני נשאר הלילה פה על הגבעה הזאת והוא נשאר על הגבעה ובין חצות לאור פתאום צמחו לסלומון כנפיים של ציפור לאן הוא עף, לאן פרח אין איש אשר ידע אולי היה זה רק חלום אולי רק אגדה אך כשהבוקר שוב עלה מעבר להרים העמק הארור נמלא ציוץ של ציפורים ויש אומרים כי עד היום לאורך הירקון הציפורים שרות על יואל מוישה סלומון הציפורים שרות על יואל מוישה סלומון. אנחנו מצדיעים היום לחולמי החלומות, שבלעדיהם שום דבר לא קם. מבוקר לך בשנת תרל"ח, ועד הבוקר הלך, או הפחות לך של ימינו, שיהיה לכולם יום מקסים.